אנחנו בשעה הזאת מתפללים לקדוש ברוך הוא שיצליח ויושיע, כמו שראינו בזמן שהמגפה שהייתה באמת דוד המלך, היה שלב שבו הקדוש ברוך הוא אומר למלאך, הרף, תעצור, אל תקה יותר את עם ישראל. אבל המלאך היה ניצב על ירושלים וחרבו שלופה, נטויה על ירושלים. זאת אומרת, לא היה אסון, לא נפגעו אנשים, אבל עדיין האיום היה מעל ירושלים, החרב הייתה שלופה על ירושלים. ואז דוד המלך מתפלל ולובש שק, הוא וכל הזקנים, וגם מנדבים את כל כלל עם ישראל לקנות את את גורן ארוונה היבוסי. גורן ארוונה היבוסי זה המקום שאחר כך נבנה עליו בית המקדש, הבית הראשון והבית השני, ובעזר השם גם הבית השלישי. ואז למדנו שמתוך הצרה הזאת, כשהם הבינו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתם, כשהם באמת נחלצו כולם, וכל אחד מכיסו לקח מחצית השקל או יותר, ותרם, וקנו את המקום שהמקודש עליו הייתה העקדה, שממנו, שם אדם הראשון הקריב את קורבנו, ששם אבן השתייה, שמשם הושתת העולם, שזה המקום שכשמקריבים שם קורבן, הוא מביא ברכה לכל העולם כולו. ונברכו, ממש על המקום הזה נאמר, ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה המקום. אז במקום הזה, עם ישראל זוכה למצוא את המקום הזה, להכיר את המקום הזה, להכיר את אורכו, מתוך הצער של המגפה. אז גם אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שמתוך הצער של המגפה, שברוך השם היא לא כמו המגפות שהיו פעם, שהיה ממש כאב גדול, אלא דין ברחמים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שמתוך הצער הזה נזכה שבאמת נעלה קומה, נעלה מדרגה, נעלה לארבת השם, נעלה למקום, לבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו.